مرة بناخد من تشيرنوبيل بسافر شلو مهور عينين شاكوش باخو برات عولان بشبيل إسرائيل إسرائيل ذا دبار أخي خشوب لكدوش باروخو أين يوتر خشوبين لكدوش باروخو يوتر معام إسرائيل أين دبار كذا وبرات كل عولان رك بشبيلة لكدوش باروخو مكبل تعانوق ועונג מכל יהודי ויהודי. לא משנה מה המצב הרוחני שלו. לא, זה הבן של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מקבל ממנו תענוג גדול. כמו שכתוב בגמרא, כפלח הרימון רקתך. מה החז"ל מסבירים? אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון. אין מה, אז הקדוש ברוך הוא אוהב, כל אחד אוהב את הבן שלו. ככה הקדוש ברוך הוא. לא משנה מה המצב הרוחני, הוא אוהב את הבן שלו. אומר רבי נחום מצ'רנוביל, לקדוש ברוך הוא יש עונג מכל יהודי ויהודי. ברגע שאדם חס ושלום מדבר על יהודי או רוצה להציק ליהודי, הוא מעציב את השם יתברך והופך את העונג לנגע. לכן האדם הזה מקבל נגעים על עצמו. לקדוש ברוך הוא לא מוכן שדבר על הבן שלו. כל אמא שהבן שלה בעייתי, לא עלינו, נגיד הבן שלה, לא עלינו, לא עליכם, נגיד הבן שלה נרקומן. כולם יודעים, כל השכונה יודעים, היא בעצמה יודעת. הוא לוקח לה כסף מהבית, הוא עושה לה בעיות. אם תלך לאמא, תשב איתה, תגיד לה, וואלה, הבן שלך הנרקומן הזה, היא תתעצבן או לא? למה היא תתעצבן? הבן שלה נרקומן אבל, כולם יודעים שהוא נרקומן, גם היא יודעת שהוא נרקומן. היא יודעת, אבל מה הוא בשבילה? הבן שלה, ככה הקדוש ברוך הוא, הוא לא מוכן לשמוע שאתה מדבר על מישהו אחר. למה אתה מדבר על יהודי אחר? מה הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה? מה הקדוש ברוך הוא לא רואה? הוא לא רוצה שנדבר על אף אחד, לכן אומר פה הרב, אתה צריך להיות חפץ בטובתו של החבר שלך, והעין שלך צריכה להיות טובה בהצלחה שלו. חבר הצליח, תשמח בשבילו. וכבודו יהיה חביב עליו כשלו. אומר הרב, אם אתה באמת רוצה לעבוד על זה, יהיה כבוד חברך חביב עליך כשלך. כל אחד אוהב את עצמו. כל אחד אוהב את הכבוד שלו. כל אחד לא אוהב להתבייש. זה לא כיף להתבייש. למה לא תדאג שהחבר שלך גם ככה? למה? הרב אומר, אם אתה מבין שעם ישראל הם כולם אחד והחבר שלך זה אתה, אז תרצה בכבוד שלו. למה לא אכפת לך ממנו? למה חבר עשה איזה גלבה ישר, אתה מוציא את המכשיר הטמא שלך, את האייפון, מצלם אותו ומעלה את זה בכל הרשתות? אתה איזה רוצה שיעשו לך ככה? לא, נכון, היית רוצה שכולם יסתובבו כאילו הם לא ראו. אז למה אתה עושה ככה?